שלום וברוכה לכולם. אני רוצה בעזרת השם היום לפתוח בנושא שהוא נקודה מרכזית ביותר אצל האדם. זאת אומרת, אילו הנקודה הזאת והדבר הזה, נדבר עליו היום בעזרת השם, אדם לא יכול להגיע לשום סיפוק בחייו, לא לשמחה בחייו, לא לחלק פנימי שיכול להגיד אני מאושר בחייו. אני לא מדבר רק על דברים גשמיים כמו יופי, כסף, בתים, דברים אחרים, אלא אפילו דברים רוחניים מאוד, כמו לימוד תורה, קיום מצוות ותפילה. אם לא נוכל שדבר עליה היום, אם אדם לא ימצא אותה כמו שצריך, הוא בעצם לא יכול להגיע לאושר אמיתי בעולם. יכול להגיע לזמנים, מקומות, רגעים של הנאה, רגעים של אושר רגעים, אבל לא לשלב ארוך מאוד של סיפוק בחייו. אם שמתם לב, התחלתי אפילו בלי משים להגיד, אני רוצה לדבר היום. מה זה אני? כשאני אומר אני, למה אני מתכוון? אני אומר אני, אני אומר, אני רוצה. דרך אגב, המילה אני, זה אדם שמשתמש בו, רוב האנשים בעולם משתמשים במילה אני, הכי הרבה בחיים שלהם. תראו, תפקו שיחת טלפון פשוטה של כמה דקות, תראו, אדם חוזר למילה אני 20 פעם. אני אמרתי, אני עשית, אני באתי, אני באתי. כל הזמן אני, כל הזמן אני שלו. מדוע? כי האני של האדם זה בעצם הדבר הכי מורגש אצלו. זאת אומרת, האני של האדם, הוא יותר מוכח לאדם יותר מכל דבר אחר בעולם, יותר מהמציאות עצמה. היה פעם פילוסוף אחד גדול אמר, גדול מאוד, הוא אמר, אני יכול להטיל כל דבר ספק. ספק. מי אמר שזה כך, מי אמר שזה כך, מי אמר שזה כך. אבל אין לי ספק שאני מטיל ספק. כי האני של הבעלה הוא מאוד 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 חזק. אתן לכם דוגמה. לפני כמה זמן הביאו לי, הראו לי תמונה שלי, בערך בגיל 5 אולי, בגן. מחופש לשוטר צבאי. הסתכלתי על עצמי על התמונה, ואמרתי לעצמי, זה אני. אני מסתכל על התמונה, ואני אומר, ריבונו של העולם, מה הקשר בין הכתבה למצולם? תסתכלו עליי עכשיו. אני מסתכל על עצמי, אחרי 50 שנות חיים, ואני מסתכל על התמונה, ואני אומר לעצמי, זה אני. מה קשר אותי עם הגוש בשר הזה, תור יד קטן, שאני אומר, זה אני. מה קושר אותי עם האני הזה? אז שתדעו, שיש לאדם האני הפנימי שלו, שזה לא קשור לא לכמה כסף יש לו, כמה ילדים יש לו, כמה בתים יש לו, כמה חוכמה יש לו, כמה כסף יש לו, האני של האדם בעצם, זה דבר פנימי, שאדם מרגיש אותו מאוד מאוד מאוד. איך אדם באופן כללי, מגיע לאני שלו? לאני שלו, שאילו לא הוא האני שלו, תדעו, תזכרו טוב, אין לאדם שמחה בחייו. אין, אי אפשר להגיע לשמחה בחייו, אילו האני הפרטי שלך. תראו, יש משנה בפרקי אבות. המשנה בפרקי אבות, פרק א', משנה י' ד', כתוב ככה. הוא היה אומר, המקרה שלנו, זה הלל הזקן. אם אין אני לי, מי לי? שאני לעצמי, מה אני? אם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? פשט המשנה, לפני שדבר על הרובד היותר עמוק של המשנה, פשט המשנה, אם אין אני לי, אם אני לא אעשה מה שאני מחויב לעשות, מי יעשה בשבילי? אם אין אני לי, אם אני לא אעשה מה שאני חייב לעשות, בכל התחומים, רוחניים וגם גשמיים, אז מי לי? מי יעשה את זה בשבילי? אחרי שאני עושה לעצמי, שאני אומר לעצמי, קצת ענווה, אם אני לעצמי, באמת מה אני? מה אני יכול לעשות בלי עזרה משמיים, בסייעתא דשמיא, בלי עזרה מחברים, בלי עזרה מאנשים אחרים? מה אני? אם לא עכשיו, אתה לא תעשה עכשיו, במיוחד בזמן שאתה צעיר ויש לך כוח לעשות, מתי? אתה תעשה את הדברים האלה, שתהיה זקן. בטח לא בעולם הבא שאתה צריך לעשות. זאת אומרת, החיוב של האדם לעשות בעולם, זה כל רגע נתון שצריך לעשות. לא תעשה את זה עכשיו, מה שעבר עכשיו כבר לא יגיע לאחר כך. אבל מה באמת זה האני האמיתי של האדם? מה זה אני? אני אומר, אני, מה זה האני הזה? יש לנו שירה, אנחנו שרים כל ערב שבת, ברוך השם. כאן מתכוונים לכל אחד לאישה שלו. אשת חיל מי ימצא, לא כי אני מכרע. אבל האמת, שחוץ מהאישה הנחמדה שלנו, הזוהר הקדוש כותב שזה הולך גם על הנשמה של האדם. ועל התורה, משל התורה הקדושה והנשמה של האדם. ויש שם קטע שכתוב, הייתה כאוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה.
מה זה אוניות? איזה משל אדם אומר לאשתו שנראית כמו אונייה? זה יפה ככה לדבר. מה זה אונייה? אז המקובלים אומרים שאוניות, אתה כאוניות סוחר, זה פעמיים אני. שניים אני. אתה כאוניות סוחר. איזה שניים אני יש בעולם? יש אני אחד שנקרא הקדוש ברוך הוא. זה אני אחד. העין, האין סוף. אני, אני הוא ולא אחר. אני הוא ולא אחר. אני הוא ולא אחר. אנחנו אומרים בסוכות, בהושענות, אני והוא אושיאנה. השם של הקדוש ברוך הוא התגלה לעם ישראל במעמד הר סיני, לא במעמד הר סיני, בקריאת ים סוף, הוא נקרא אני. עין. חוכמה מעין תימצא. זה נקרא אני. ויש עוד אני אחד, שזה נקרא ויפח באפיו נשמת חיים. ניצוץ של האדם, הקדוש ברוך הוא בעצמו, זה אני של האדם. זאת אומרת, אני של האדם זה מיוחד רק לו ולא לאחרים. זה אני שלו בלבד. למה הוא נמשל כאוניות סוחרת? מה יש דווקא האוניות? למה דווקא האונייה? אז תראו, כתוב בעצם שלמה המלך במשלי, דרך גבר באלמה ודרך אונייה בלב ים. אונייה תפקידה לעבור את הים. ים, המאותיות ים, יוד מם, תראו, בהפוך מיסיעות זה מי, נכון? ים, יוד מם, תפרות התיות זה מי. אם אין אני לי, אז מי לי? מי זה המי הזה? למה הים דומה למשהו אחר בעולם? תראו, לים יש תכונה מאוד מעניינת. סוס ורוחמו רמה בים, זה דים טיבעת בים סוף. מה זה נקרא טיבעת? איך הוא מטביע אותם בפנים? הים, מה שהוא עושה, שלוקח משהו שהוא מטביע אותם בפנים, הוא גורם לו להתבטל מהמציאות שלו. הוא פשוט מפורר אותו, הוא נהיה חלק מהים. תראו את המילה מים, ים, ים, מים, אין בלשון יחיד. יין, יש יינות. שמן, יש שמנים. דלק, דלקים. לא ברגע שהוא נוזל. מים, אין, אתה לא יכול להגיד, לחיד מי. אין דבר כזה. אין יחיד. למה מים? כי מים בעצם, הם באים לספר לנו על דברים שנקראים רבים. אין הבדל בים בין טיפה לטיפה. בחול למשל, גרגיר חול מכאן, גרגיר חול מכאן, יש הדל בין חול לחול, אבל במים אין דבר כזה, כולם מאוחדים ביחד. המים אומר האשלה הקדוש, וגם אומרים כל המקובלים בלי יוצא מן הכלל, וגר המערל וגר המרחל, אומרים כולם, שהמים הם מקור הדבר שנקרא טבע. החברה הכללית נקרא טבע, שאומר אני הטבע שלי, זה הטבע שלי, זאת אומרת אין לי ייחוד ממקום אחר, אני פשוט טבוע בכל העם, טבע, מטבע, אנשים שטובעים בתוך מקום אחד, הם הולכים אחרי כל הטבע כל הזמן, אין את היושות הפרטית שלהם. תראו מה שקורה עכשיו. רוב האנשים בעולם, כל הזמן אוחזים במחשבות כאלה, כל הזמן במחשבות כאלה, שהוא לא חושב מה שהוא חושב, תמיד הוא עובר בצד כזה שהוא חושב, שמה שאנשים שהוא חושב שהוא חושבים עליו. כל הזמן הוא עסוק בזה. מה חושבים עליי זה? מה חושב עליי להוא? איך אני מתחבר לחברה? איך אני נמצא בחברה? בעצם מה שקורה עכשיו הוא טבוע בתוך החברה. הוא לא עושה דברים שהם שייכים לו. לא קשור אליו. התורה והמצוות זה בעצם מכשיר ניווט. פעם סיפרתי לכם שבעצם אמרתי פעם למישהו שהוא ראה לסיים וויז מכשיר ניווט. הוא אמר לי מה שרואים מלמעלה לא רואים למטה. אבל זה נכון. אם תראו שערה של רכבים, סעד לכיוון מסוים, כולם עם אותו מכשיר ניווט. אין ספק, מכשיר ניווט אחד. אבל אין ספק שבתוך הרכב עצמו, כל אחד זה משהו אחר לגמרי. אתם שאומרים שני רכבים שחורים. זה אותו רכב. אחד, חתן וקלה עם כאלה סרטים, צד שני שזה מת. מי שאומר לי, זה אותו דבר, אותו דבר, לא משנה. אבל בכל מקרה, זה לא אותו דבר. זה שני דברים שונים. תראה, חתן וקלה שמחים, ושם אנשים בוכים. או אחד צוחק, השאלה מה יש בתוך הרכב. התורה והמצוות הן בעצם כיוון שלנו בעולם. אבל איך אני מתייחס לדברים בפנים? איך אני מוצא את המציאות הפרטית שלי בתוך התורה והמצוות? זה מה שאוכל לחלוטין. אתן לכם דוגמה פשוטה. דוגמה פשוטה. הייתי פעם באיזושהי הרצאה. היה הרצאה לזוגות בנושא של שלום בית. אחד מפלד לזוגיות, אחד שלום בית, אחד. כל אחד קורא לזה מה שהוא רוצה. וקראתי להם רמב״ם, שכתוב ברמב״ם, שחייב אדם לאהוב את אשתו כגופו, ולכבדה יותר מגופו. כתוב ברמב״ם. אז אחד שמע את זה שמע, והוא ראה שזה הלכה. אז הולך הביתה, ואמר לי שהוא אוהב אותה. תגידו, זה יעבוד?
אתם יודעים למה זה לא יעבוד? כי הוא אמר לה את זה כתוב ככה ברמב״ם. אבל אם הוא היה שדבר כזה פשוט, לא בגלל שכתוב ברמב״ם, כי שהוא הבין שכך צריך לעשות, אז באמת הוא היה מביא את זה בצורה כזאת, כמו שהוא חי את זה. פעם הייתי ואכלתי אוכל צהריים בבית, לפני הרבה זמן. אז אשתי שאלתי אם אני אוהב את מה שאני הכינה. אמרתי שרק דבר אחד בעולם שאני אוהב. היא אמרה, אם אתה קדוש ברוך הוא? אמרתי, לא, אתה. אז ברור שהיא לא האמינה לי, אבל זה המציאות. תגיד לי, תגיד ככה, מה זה, אני אוהב, הדגים טעים לי. זה מאוד מצחן בעיניי, יש להם ריח מצוין. זה מושג של לאהוב. אז אם תגיד לבן אדם שצריך לאהוב את אשתו, או לאהוב את הבן שלו, אבל יש אשר להבין שהוא אומר שהוא אוהב אותו, כמו שהוא אומר לו, סגור את הדלת, אותו דבר. זה לא עובד על החלק שלו. אנחנו לא יכולים להיות טכנוקרטים, לא יכולים טוקים. אדם ששומע ממישהו ככה צריך לעשות, הוא עושה בגלל שהוא שמע ובגלל שהוא מבין שככה צריך לעשות, אז אין לו את העני הפרטי שלו. אומר ידע לזקן, אם אין העני שלי בא לידי ביטוי בעולם, גם העולם הרוחני, אז עמי, החברה באופק עלי, מה ייתן לי את החלק הפרטי הסבך שלי? בעולם, אני תמיד טבוע בעולם החברה. מה הם אומרים, מה הם חושבים, מה הם עושים. אין לי תמיד את העני שלי, אז מי לי? אז החברה היא לי. אבל כשאני לעצמי, כשאני עכשיו מפתח את העני שלי כמו שצריך, אסור להשאיר את זה אצלך. איפה צריך להיות כמו דברים האלה? תן את זה בחזרה לאנשים האחרים. אם אני לי, מי לי? כשאני לעצמי, אז מה אני? את העני שלך, תחלוק עם האנשים האחרים. תן להם את מה שהעסקת, זה מצוין. ואם לא עכשיו, הם 200. מה זה אם עכשיו הם 200? תראו, רוב האנשים בעולם לא נהנים מה שעושים עכשיו. תמיד חושבים ככה. בכיתה א', שנגיע לכיתה ב', קוראים את היסודי, שנגיע לתיכון. קוראים את התיכון, שנתחתן. שנתחתן, שנגמר המשכנתה. גמר המשכנתה, שיהיה לנו נכדים. שיהיה נכדים, הוא לא ספיק לחשוב כבר, כבר נמצא בבית כברות. אלא מה הפשט הבעצי בצורה של הבן אדם? עכשיו, במצב שהגעת עכשיו, עכשיו תהנה מה שיש לך. אם לא עכשיו, לא תפתח את העני שלך עכשיו, הרמה של עכשיו, לא תמנה עכשיו, לעולם לא תגיע למצב של שמחה ואושר בחיים שלך. כמי תגיד שזה יגיע בחלק השני. מתי האדם מתחבר לעני שלו? תראו, העני של כל אחד ואחד מאיתנו, העני הזה הוא פרטי שלי. איך אני מתחבר אליו? אני מתחבר רק במקום אחד. מתחבר אליו בצורה כזאת, שאני מדבר דרך ההבנה שלי בשכל. זאת אומרת, אם עכשיו הייתי בשיעור למשל, ורב דיבר על, לא משנה, על אמונה, ביטחון, על תפילה, לא משנה, על צורה. ועכשיו הוא עושה ככה, כי הוא שמע שככה הרב אמר לעשות. הוא לא יפתח תעני שלו בצורה אמיתית. השבוע סיפר לי מישהו סיפור. יש לו חנות בשר פה ברמת גן, באותו יהודי, והוא סיפר שכל שבוע הוא מזמין 10 רגזים של עופות טרי, חוץ מהכפור והבשר הכפור וזה. יופי. יום אחד הוא הגיע לחנות, הוא הלך לסידורים, חזר, הוא רואה 15 רגזים של עופות. זאת אומרת, שחמישה רגזים, הוא לא מצליח למכור אותם, הולכים לו. מיד התקשר לחברה, תבואו מהר, ממתינה, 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 רבע שעה ממתינה. פתאום הוא נזכר בשיעור שהוא שמע. הוא אמר, ריבונו של עולם, איפה האמונה שלי? לך שיעורים סתם, איפה האמונה שלי? איפה הביטחון שלי בקדוש ברוך הוא? החליט, הקדוש ברוך הוא הביא לי עוד 5 רגזים יותר, זה משמיים והכל יהיה בסדר. דקה אחרי שהוא התקשר, חזרו אליו מהחברה. אמרו, תגיד, מה קרה? מה הלחץ? כל כך הרבה ממתינות, מה קרה? אמר, לא, הכל בסדר, ברוך השם, זה בסדר גמור. הוא ראה שהוא עמד בביטחון שלו, הוא מספר שאחרי 5 דקות התקשר בן אדם, אמר, אני צריך 5 רגזים עכשיו. הוא אמר, ברוך השם, עמדתי בניסיון, מה שהרב אמר, עשיתי, ואני עכשיו בעל ביטחון אמיתי. הוא סיפר לי את זה. אמרתי לו, זה ביטחון? אני רוצה לראות אותך מה יהיה קורה, 5 רגזים האלה היו הולכים לך לאיבוד, אז היית אומר, זה ביטחון בהשם. שהכל מחייך לך, הכל ממשמח לך, הכל טוב לך, זה אולי השגחה פרטית וזה חיוך מהקדוש ברוך הוא. זה חיוך, הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלנו. ביטחון בהשם, זה לא שלקחנו קדוש ברוך הוא עכשיו שיעבוד אצלנו בתור פועל, אלא ביטחון בהשם לדעת באמת, כמו שחזון שכותב, שכל מה שעובר עליך, תדע שזה מהשם. יהיה לו טובה לא טובה, זה כבר שאלה של השם יתברך מה שהוא רוצה לעשות. אבל אם אתה עומד בניסיון אמיתי, בכל המקרים האלה, גם בכך וגם בכך, אז למה הוא לא אמר בזה? הוא לא אמר בזה בגלל צורה אחרת.
כי הוא לא הפנים את זה בשכל שלו. הוא הבין שאם אני בוטח מה שאני רוצה יהיה לי. זה לא ביטחון בשם. זה ביטחון שהקדוש ברוך הוא עובד אצלך. זה נקרא ביטחון בשם. איך הם מתחברים הדברים האלה ביחד? תשימו לב. יש לי פה, אני מחזיק בידיים שלי, ספר שקיבל, כולכם כמעט מכירים אותו. קוראים לו ליקוטי מוהר"ן, של רבנו נחמן מברסלב. ממש בתורה הראשונה שלו, שהוא מדבר ברוך השם על החיוב הגדול ללמוד תורה, והחיוב הגדול ללמוד תורה כל רגע ורגע, יש פה איזה קטע אחד מאוד חשוב לכולנו, שאם נבין אותו היטב, אנחנו נגיע למצב שאנחנו מתחברים, ברוך השם, למציאות שלנו. תראה מה אומר רב נחמן. כאיש ישראלי, למה הוא התחבר פה דווקא ישראלי? אני אולי מבין שהוא לא אמר יהודי דווקא ישראלי, כי ישראל זה לשון שרות, מלחמה, כמו יעקב נקרא ישראל, כי שרית עם אלוקים תוכל. כאיש ישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל של כל דבר. זאת אומרת, כל דבר צריך לראות מה השכל עובד פה. והשכל זה פשוט מתחבר אליי. בכל דבר. מצווה, מה השכל עובד פה. תורה, מה השכל שקיבלתי אני מהתורה אותי. שמעתי הלכה, איך השכל מתחבר אליי. שימו לב מה שהוא אומר. הוא לקשר עצמו אל החוכמה. והשכל שיש בכל דבר. למה? שמה צריך להתחבר לשכל של כל דבר? כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר להתקרב לשם יתברך. אומר הרב, תדע, אם אתה מקיים דברים, אפילו תורה, אפילו עושר, אפילו מה שאתה עושה, בלי שכל שבכל דבר, אתה לא מתקרב לשם. אתה מתקרב אולי לעצמך. בתורה כתוב כמה וכמה פעמים, כל מה שהשם אמר נעשה. כתוב נעשה ונשמע. פעם אחת כתוב, כל מה שאמר השם נעשה ונשמע, ומלאכי השרת והקדוש ברוך הוא יצאו מגדרם. מי גילה רע זה לבניי? למה דווקא בנעשה ונשמע? למה לא בנעשה? כי העשייה בלבד היא לא מחבר אותך לשם. מלאכים, יש להם ידיעה בשם, אומר נפש חיים בשער א', יותר מכל דבר אחר בעולם. אבל הם לא יקדימו נעשה לנשמע, זה הם עושים. הם מקדימים את הנעשה לנשמע שלהם. אדם צריך לעשות. לקיים מצוות, ללמוד תורה קדושה, אבל בתנאי אחד, שהוא מחבר את זה לנשמה של הדברים. להבין את דברים לעומקם של דברים, זה חיבור שלך לאני שלך. אומר הרב, כי השכל של הבן אדם, שזה הנשמה שלו בעצם, הוא אור גדול. הוא מאיר לו בכל דרכיו. כמו שכתב, חוכמת אדם תאיר פניו. אפילו מסתכל על אנשים, אתה רואה את הפנים שלהם קבועות כאלה. איזה פנים, לא יודע, משהו קבוי. משהו לא מחייך. משהו לא מאיר. לפעמים מסתכל על בני אדם, אתה אומר, תגיד, מאיפה האור הזה לפנים שלו? מסתכל על גדולי ישראל, תראו אנשים עם חוכמה אמיתית, עם שכל אמיתי. אתה אומר, תשמע, יש לו אור על הפנים הבן אדם הזה. מאיפה זה בא? הרעשייה שלי ושלא אותה דבר. אז למה לא יש אור ולי אין? כי הוא מקשר את השכל שהוא אור גדול לכל דבר שהוא לומד, לכל דבר שהוא עושה, לכל דבר שהוא מתפלל. למה זה ככה? אדם שהיא מתפלל בצורה טכנית, רק אומר את המילים, הוא יתחבר לתפילה, הוא יתחבר לקדוש ברוך הוא, לעולם לא. אתה הוא יתחבר לתפילה, שהוא יושב בשכל שלו עכשיו, איך אני עכשיו יושב בכל עמד כולם, הקדוש ברוך הוא מקשיב רק לי, לא למישהו אחר בעולם. זה האני הפרטי שלו. אומר הרב, וזה בחינת יעקב. למה זה בחינת יעקב? כי יעקב זכה לבחורה שהיא ראשית, נכון? בחורה, מה זה בחור? בחור זה ראשית. שהיא בחינת החוכמה, כמו שכתוב, ראשית חוכמה, יראת השם. אתם מגיעים ליראת שמיים, לא מדבר על פחד, לא מדבר על רעדות, לא מדבר על דברים שנכנס לאדם של דיכאונות. היום קראתי כתבה באחד העיתונים שכתוב שמה, שאחד מכל ארבעה אנשים עוברים הרבה מאוד פעמים נושא של דיכאונות. בדור שלנו, בדור של האייפון והפייסבוק והמיילים, תראו כמה אנשים כל הם מסתכלים, כמה אנשים עוקבים אחריהם, כמה אנשים שולחים להם, איך קוראים לזה? לייקים, כן, כמו לי. כמה לייקים קיבלת היום? ואם אני לא קיבל כמה לייקים באותו יום, או בדיכאון, מה קרה?
למה אתה לא שמח מה שאתה עושה? כך זמר שאוהב לשיר. זמר שאוהב לשיר. מתי הוא אני אגיד שהוא זמר שאוהב לשיר? אני אגיד לך מתי. כאם הוא יכול לשיר אותה שירה בסלון של הבית שלו. האם הוא צריך 1,000 אנשים שגידו איזה יופי שרת, הוא לא יתחבר לעצמו, הוא יתחבר למה שאנשים חושבים שהוא חושב על עצמו. זה מה שאוכל לחלוטין. אותו דבר גם בהרצאה. אם אני יכול לדבר למה שאני חושב, והם שמח אותי, אם שמעתם או לא שמעתם, ראיתם או קיבלתם, זה לא צריך להפריע למה שאני שמח, מה שאני קריתי. למה? כי זה ראשית חומה, יראת השם. יראת השם זה לא פחד מהשם, זה גדלות לראות את השם. זה לא פחד מהשם. פחד מהשם, זה, אתם רואים, גם כבשים מפחדים מהקדוש ברוך הוא, וגם עזים מפחדים מהקדוש ברוך הוא. פחד מהשם זה יראת הרוממות, עד כמה הקדוש ברוך הוא גדול. אומר הרב אלה, זה בבחינת ויעקבני זה פעמיים. יעקב עיכב את עשיו פעמיים. ותרגם אונקלוס, מה הוא אמר לו? ותחכמני זה פעמיים. מה זה תחכמני? והחוכמה שלו גרמה לו, החוכמה שלו גרמה לו לזכות בראשית שזה הבכורה. זה בבחינת שמש. למה שמש? כי שמש זה שכל. מה ההבדל בין שמש לירח דרך אגב? מה שמש בין ירח? ירח אין לו אור של עצמה. הירח אין לו אור של עצמו. כל מה שקבל יקבל מהשמש. אז מי יותר שמח? השמש הוא הריח. שניהם, למה שניהם? כשהשמש, הריח מקבל מהשמש, והוא מאיר לאחרים, אז הוא מאיר את האור שלו לאחרים. אבל אם הוא נשאר עם האור של השמש, אתן לכם דוגמה למשל. מה יקרה בן אדם שהפקידו אצלו $1,000,000? ולא שלו. הוא הולך עכשיו ועושה הצגות לכל העם איזה מיליארדר הוא. זה שלך. מה אתה מאושר מהסמר? זה בכלל לא שלך. זה לא האור שלך. אבל השכל הפרטי שלך, אם לא הגעת להרבה מקומות, זה השכל שלך. אתה הגעת לזה בכוחות עצמיים שלך. אתה חיברת עצמך למציאות. אומר הרב, שימו לב. מי זה הרב? ואורך צדיקים, כאור נוגע, רב נחמן מברסלב לקוטי מאורן. הולך ואור עד נכון היום, וזה בחינת החטא לשון חיות. למה זה חיות? שאדם חי עם השכל שלו ומחבר את כל הדברים לשכל הפרטי שלו, הוא נקרא אדם חי. זה נקרא אדם חי. כי כשהוא חי עם השכל, עם ההבנה שלו, הוא מתגבר על כל הקשיים האחרים. כי הוא הבין את זה מעצמו. גם אם הוא לא יעשה את הדברים בצורה שלמה למוד, אבל הוא עשה, והוא לא היה אדם שעושה, כי הוא אמר והאם אמרו. צריך להבין את הנעשה ונשמע. אם הבנו את זה, רבותיי היקרים, אני רוצה להריד לכם מה שאומר ירמיה הנביא. ירמיה הנביא, מה יש אותו מנביאים שעברו בעזרת השם ברך מהקדוש ברוך הוא בעצמו. אומר ירמיה הנביא, שימו לב. אומר ירמיה הנביא בפרק ת' פסוקים כ"ב כ"ג. תראו מה הוא אומר. כה אמר השם. מי מדבר עכשיו? השם יתברך. כה אמר השם. אל יתעלל חכם בחוכמתו. ויתעלל גיבור בגבורתו. ויתעלל עשיר בעושרו. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא לבן אדם, אפילו בחוכמה שלך אל תתעלל, כי זה קיבלת ממני. לא גיבור בגבורתו, מה זה גיבור? גיבור זה לא רק שנותן למישהו סתירה. גיבור שהוא בריא וחזק וגבוה ונחמד, יש לו גבורה כללית. ולא עשיר בעושרו. אומר הרמב"ם מורה נבוכים, אלה שלושה דברים שאם אדם יש אותם הוא צריך להיות הכי מאושר בעולם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תתעלל, זה לא שלך. במה תתעלל? במה תתעלל כן? אומרת, בזאת יתעלל המתעלל. אותו אחד שיתעלל, בזאת יתעלל, למה בזאת יתעלל המתעלל? אותו אחד שאמרתי, הוא יתעלל בכוח, ולא באושר, ולא בשכל, מה כן יתעלל? השכל וידוע אותי. מה אותי? את הקדוש ברוך הוא. השכל? מה זה השכל? תעבוד עם השכל שלך לידע אותי. לא עם הידיים שלך, לא עם הפעולות שלך, זה רק ההכנה להתחבר לקדוש ברוך הוא. השכל ידע אותי, למה? שימו לב. כי אני השם, עושה חסד, משפט וצדקה, בארץ כי באלה חפצתי נאום השם. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תדעו לכם. תביא מה אני חפץ, מה אני חפץ באמת? באלה חפצתי. מה זה באלה? בחוכמה, בגבורה ובעושר. אבל מה עושים איתם? מה עושים עם החוכמה? מה עושים עם הגבורה? מה עושים עם העושר? מה עושים עם הדברים האלה? מה עושים איתם? מהשכל וידע אותי. צדקה ומשפט. עכשיו זה שלך. לפני שחיברת את כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא, זה לא שלך.
במה אתה אומר זה שלי? זה לא שלך. אבל אחרי שחיברת את זה למקומות הנכונים האלה, זה שלך, השכל. השכל שלך מבין שזה דעה אותי. מתי הגעתי למסקנה הזאת, רבותיי היקרים? אני אספר לכם סיפור. זה לא בדיוק סיפור, זה משהו שאני עברתי בעצמי לפני הרבה מאוד שנים. ואני רוצה להגיד לכם למה באמת הדבר הזה הוא חשוב לכל אחד ואחד מאיתנו. כמו שהתחלנו בהתחלה, אם אני למי לי, שאני לעצמי מה אני, ולא עכשיו ומתי. זה אומר, אם אין את האני שלי, אני נמצא כמו מהלך הטבעי בעולם, כמו כל דבר אחר בעולם. לפני הרבה מאוד שנים, כשהתחלתי לעבור את החיים שלי בין העולם הקודם, עולם של האור והתורה הקדושה, גרתי במקום שנקרא גני תקווה. יש לי, ברוך השם, ארבעה אחים, אחות ושתי אחים, והורים שנפטרו לא מזמן, לצערנו הרב, אברהם ומיכל שרביט, זיכרונם לברכה. וגדלנו בבית בהתחלה בצריף, עם דונם אדמה, עם עצים, דברים מאוד יפים, ואחרי זה הם בנו איזה וילה מאוד יפה, מה שנקרא היום קוטג', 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 טוב. כל אחד ילך לחדר שלו, חדר שלו, וברוך השם חיינו בצורה מאוד נחמדה, ההורים מאוד אוהבים, מאוד תומכים. הייתי בחור אחרי צבא, התחלתי ללמוד כל מיני דברים. בוקר אחד התעוררתי, והרגשתי איזו מועקה פנימית, בלי ההבנה למה זה קורה. שמתי מספיק טוב, קמתי הבוקר, שמתי שקרה לי משהו. ממש מועקה, משהו הציק לי מאוד מאוד מאוד. התעוררתי. קמתי ישר לראות אם הכל בסדר, עם איך שאני נראה. סתכלתי במראה, ברוך השם, סביר, נורמלי. ירדתי למטה. אמא שלי תמיד אומרת לי, אמא שלי מרוקאי, בוא, פסיק פרה עליך, בוא נשתה איזה קוסטי, לפני שאתה הולך לעסק שלך. אמרת לה, אמא, אין לי זמן היום, אני חייב לסבור. לא הבינה מה קרה לי, יצאתי החוצה. מהבית שלי, זאת אומרת, מהיציאה מהבית של ההורים שלי, עד החנה, עד הכביש, יש בערך דונם אדמה. משביל כזה, משיש מאוד יפה, עם דשא מאוד יפה, עם פרחים שושנים, ועם עצים מאוד יפים, משהו מאוד יפה. אני יוצא החוצה, בא לרוץ לכיוון הרכב שלי, אני מסתכל צד שמאל, אני רואה על הדשא, יושבת חתולה. טוב, זו לא פעם ראשונה שאני רואה את זה. חתולה. לבנה, מכיר אותה, יפהפייה. כנראה שהיא מזרקה לה איזה חתיכת קוטג' להשתרות, ואיתה ככה, די עם השמש ככה, נחמד, אוכלת קצת מה ככה, ונהנית מהחיים. אני כולי סוער, סוער ממש, ממש, מרגיש משהו בפנים, משהו לא, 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 לא מבין מה קרה. ואני אומר, ריבונו של עולם, ככה, אין לי ריבונו של עולם עדיין, אני אומר, ריבונו של עולם. מה יש לה ואין לי? זאת אומרת, היא יושבת על הדשא, ככה יושבת, אוכלת חצי קוטג' כזה, ואני יש לי ברוך השם כמעט כל מה שאני צריך. באתי ללכת, אני שומע שאומרת לי, היא אומרת, החתולה, מיהו? ככה, ממש. אני מסתכל עליה, אני רואה חתולה עם עיניים ירוקות כאלה גדולות. מה זה? אבל לא, מאיפה הנחת הזה? אני ממשיך לאכול את עצמי. ואני לא מבין מה קורה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני עכשיו, אין לי קדוש ברוך הוא בינתיים. אבל אני באתי עוד פעם, אני שומרתי, אמרתי פעם, מיהו? אני מסתכל עליה עוד פעם, אני לא יודע מה היא רוצה. אחר כמה דקות, כמה מיהוים כאלה, ואני באתי לברוח. תום קרצו אליה איזה כמה גורים קטנים, כנראה הייתה איך לידה. והם ככה התגלגלו על על הדשא, בכזה שמחה. ואני ממש לא יודע מה אני עושה עם עצמי. מרגיש שיש לי כמעט הכל, מה שאני רוצה, בסדר גמור, הכל, וזאת יושבת ככה על הדשא עם חתיכת קוטג' ושמחה מאושרת בחיים. רצתי לרכב, הדלקתי את המוזיקה של פעם בפול ווליום, להשתחרר קצת מהרעש הזה. ואני נוסע במהירות למשרד, נכנס נפשים, ככה כולי כזה, יושב, נכנס למשרד, עכשיו ככה, מה קרה, הכל בסדר. רציתי לשכוח מזה, לא הצלחתי. אחרי תקופה, הגעתי ללמוד באיזשהו מקום. אותו רב, למדנו משניות. פתח משנה מפרקי אבות. פרקי אבות כתוב, באותו משנה, רבי יוחנן בן זכאי אומר, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך.
כי לכך נוצרת. ואני התקוממתי, אמרתי, מה זאת אומרת? למה תורה הרבה? למה שלא יזיק תורה לעצמו? מה יש? ברוך השם, לא שגאווה. ברוך השם, למדתי, הרגשתי, הכל בסדר. הוא לא נתן לי תשובה כל כך מרצינית. אחרי תקופה, אמרתי על זה משל, באחד ההרצאות. תקופה ארוכה אחר כך. תשימו לב, כל שנה ושנה כולו, כל ארבע שנים בערך, יש באחד המדינות בעולם מקום שנקרא אולימפיאדה. מכירים אולימפיאדה? יש כאלה חמישה עיגולים, אחד בתור השני, נכון? אולימפיאדה. מביאים לשם את האנשים הכי טובים בעולם בקצועות הספורט שלהם. זה רק בדוגמה, ספיות ספורט. אחד שחיין, אחד, אני יודע מה, זה כידון, אחד רץ, כל אחד אלוף העולם במשהו מסוים, ומתחרים ביניהם. היה שם לפני הרבה מאוד שנים, אחד שחיין, לא יודע אם אתם מכירים אותו כולכם פה, קראו לו מרק שפיץ. שחיין אמריקאי, זכה בשבע מדליות זהב. אני זוכר איך שהוא שחה. לא הייתי שם, אבל ראיתי את זה במקומות אחרים. כמו דג. חשבתי לעצמי, אם ניקח את האלוף העולם הזה, אלוף העולם הזה, שם אותו בתוך הבריכה, ונשים לידו דג, לא דולפין, דג קטן, כזה קטן צ'יק, ואני אגיד להם, למרק שפיץ ולדג, איקון למקומות רוץ, לא, שחה. תגידו אתם מה אתם אומרים, מי יגיע ראשון? דג. ואתם יודעים, כולם אומרים לי דג. 30 שנה של השאלה אותי, כולם אומרים לי, הדג, מי אמר לך? לא חוכמה. לכך נוצרת. זאת אומרת, אם הדג יגיע ראשון, לא ישימו לו עכשיו מדליית זהב. תגידו, ברוך השם, הדג, צ'מפיון. למה? מה אתה רוצה? זה אתה. בגלל זה הדג אף פעם אין לו מחשבות להיות חתול. ולחתול אף פעם לא דמיונות להיות פיל. ולפיל אף פעם לא חושב להיות צפרדע. למה? הם קיבלו צורה של, של חיה. אומר רבי יוחנן בן זכאי, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, אתה יודע למה? למה קיבלת כזאת צורה? ראש למעלה, כידיים בצדדים, אחרי כל החיות, הראש שלהם למטה, אתם יודעים למה? הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם קשורים לעולם החומר, לפה למטה. אבל אתה האדם, הראש שלך נמצא למעלה. אתה יודע למה? אתה צריך אתה תמיד לשאוף כלפי מעלה. אם למדת תורה הרבה, אל תגדו בעצמך, כי לכך נוצרת, זה נוצרת לבך. אנשים כל חייהם חיים לא עם העני הפרטי שלהם. גם בתורה הקדושה, גם מקיום מצוות, גם בדברים האחרים, תכניס את האדם שלך בתוך הדברים עצמם. איך נעשה את זה? תזכור תמיד. גם אם שמעת משהו, גם אם ראית משהו, גם אם למדת משהו, תבדוק עם השכל שלך הפרטי, איך אתה מתחבר לשם. אומר הרב, תדע לך, עם השכל שלך, תתחבר לקדוש ברוך הוא. אבל אם לא, תעבוד עם השכל של אנשים אחרים, מה אנשים אחרים חושבים, מה הדברים האלה רוצים, לא מתחבר אתה בעצמך לקדוש ברוך הוא, כי זה לא אתה. אתה טבוע בים החברה. אומרים, אילה שהיה כל כך ענף, ככה מדבר, אם אני כאן, הכל כאן, להפשיב, אם אני, אם אין העין כאן, אם אני הפרטי שלי כאן, אז כולם ביחד מתחברים לעני שלי. ואז אין לי ברירה, אין לי בעיה לתת מעני שלי לכם. למה אנשים מתחבאים בתוך עצמם כל הזמן? לא רוצה לתת לאחרים. הוא פוחד שהעני שלו לא מספיק שלם. אתם יקרים, זהו נקודה. ואני ככה יחיות הכל יום, אפילו לאט לאט. לא חייב להגיע למקומות רחוקים מאוד. לאט לאט. אז תבנה את העני שלך. את הפרטיות שלך. זאת תהיה האושר והשמחה הגדולה שלך, כי תעבוד עם הכלים שקיבלת בעצמך. כולנו קיבלנו. חז"ל אומרים, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. מה זה כשם? למה כשם? הקדוש ברוך הוא ברא, יצר את העולם. הגמרא אומרת, אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. מה זה אין צייר כאלוהינו? כך צייר. תגיד לו, שמע, צייר דמויות. ותדאג שאחד לא דומה לשני. כמה יצריך לצייר? 100? 1,000, בסדר? 10,000. גמרנו, נגמר לו כבר הצורה של האוזניים, הכל אותו דבר. אז בואו חוצר צורה אחת בעולם, האדם הראשון, ומאז יצאו מיליארדים של אנשים, אחד לא דומה לשני. למה כזה ברוך הוא עשה את זה ככה? למה לא כולם כמו שפנים? אותו דבר דומים אחד לשני, למה לא? הקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו ביחידיות שלנו, בחלק שלי,
בדעה שלי, בצורה שאני עושה אותה. אז אם ככה אנחנו נעשה, אנחנו נבנה את האישות הפרטית שלנו, ואז נוכל להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אין אני לי, אז מי לי? וכשאני לעצמי, אחרי שאני בונה את האישיות שלי, אל תשאיר את זה לעצמך, תמשיך את זה הלאה. אם לא עכשיו, תהנה מזה עכשיו. לא כשאני אגמור, אני אגמור את השעה, אני אגמור את הלימודים, אני אגמור את האקדמיה, אני אגמור את הכסף, אני אמשיך. לא אז. אם לא עכשיו, תהנה מהשעה עכשיו שלך, ומתי? מתי תגיע לזה? בעזרת השם, כולנו בעזרת השם נברך, נעבוד בצורה הזאת, שנחיה ונעשה צורה אמיתית של צורת אדם אמיתית. צורת אדם אמיתית זה אני הפרטי שבן אדם שמתחבר לאני שהוא הקדוש ברוך הוא, וביחד בעזרת השם נברך, נשמח ונעלה מעלה מעלה, אמן כן יהי רצון.